היא מחכה! וואו! איזה דג אחוש שרמוטה. רגע, אני אעמוד מאחוריך. איזה גודל, תראה אותו, לא ישמור! וואו! אמרתי לך, הפאיו הזאת וואו! בוא לאבא, בוא. אני מצלם אותך. בוא לאבא, בוא! בוא, את שבאנו, בוא! בוא. תביא אותו, קח שמאלה, קח שמאלה. לא, לך שמאלה, תביא אותו על הסלע, אתה לא יכול להרים אותו באוויר, הוא ענק. זה 2 קילו ומשהו דג, אם לא יהיו לו 3. זה לא נראה לי כמו קומבר, זר מהסלעים, תביא אותו, אני אפסיק לצלם ואני אבוא, אז אוכל להרים אותו. וואי, איזה חתיכה. מר גומבר. בוא לפה, בוא. שנה בן שרמוטה. לא חשוב, תביא אותו, אל תביא אותו לגובה, תביא אותו לפה, לסלעים פה, עידן, סתכל עליי, פה, כן. איזה חתיכה, וואו, איזה יופי. וואו, איזה...